שלום! שבוע הולך להיות לנו יום שאוסרים עלינו להשתמש בחשמל, אז בגלל זה יהיה מעט הופעות. בוא ניגש לעבודה! ביום שלישי יהיה בלוונטין 7 בתל אביב פסטיבל הסטונריזם הראשון בארץ, מה שאומר שכל מי שמחפש כיוון לבוא ללוונטין 7 בתל אביב ביום שלישי. יופיעו שם DDR, סטאש, הדון ומונגר, וזה יהיה מאוד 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 מאוד. מונדו גקו רוצים את הכסף שלכם, אז ביום חמישי הם עושים הופעה בסטודיו של קובי ברבניצקי 7 בתל אביב, והם עושים המון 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 שירים מהירים ומגניבים, וכדאי לכם לבוא, כי מרוב מהירות אולי תוכלו להגיע לגיהנום, ואני יודע שאתם רוצים להגיע לגיהנום, אז זה יהיה סבבה. יום חמישי בברבי יהיה המון דאת' מטאל, וזה כי הולכים לעשות מחווה ללהקת דאת'. המופע מחווה יורכב מ-Separation Anxiety ויותם דפיילר מ-Pray for Nothing בשירה, ויעשו המון שירים של דף. אז יהיה מגניב לראות המון שירים של דף. אז זה כל ההופעות השבוע. מי שרוצה לספר לי על הופעות שבוע הבא, שיכתוב לי בפייסבוק. אני מציע לכם בימים שאין הופעות להשתכר, לנגן, להפעיל טלוויזיה, לראות סרטים או כל שטות אחרת. מוזמנים לעשות לייק לעמוד ולשתף אותה לחברכם. ואם פספסתי הופעה, תכתבו לי בעמוד, כי אני כבר מתכונן לסטונריזם ואני קצת לא יודע מה הולך פה. ביי ביי! רוצים לראות הופעות של הלהקות שמופיעות השבוע? תלחצו על הלינקים ותראו האם כדאי לכם ללכת או לא. בכל מקרה, תתמכו בסצנה המקומית שלכם, יעדים. זה הכי חשוב.